שם מקובל. זה לא נורא. באמת, הם שונאים אותי. אני לא חושב שהם שונאים אותך, זה פשוט ש... בטיול השנתי נרדמתי באוטובוס, ופתאום התעוררתי וראיתי ילד אחד עושה חיקויים שלי. כולם משחקים. ובמקום לעשות כאילו לא שמעתי, קמתי והתחלתי לצעוק להם. יש לך אומץ. אחר כך אף אחד לא דיבר איתי כל הטיול. שחקתי לכולם את הג'ריקן, אבל זה לא עזר. מה אתה צריך אותם? סתם, אני רוצה להיות חבר שלהם אחר חברה של מטומטמים. אתה יכול לנסות לשכנע את עצמך עד מחר שאתה בסדר ושאתה לא צריך אף אחד. ואז מישהו אומר את האמת. אני רוצה. טובה שמיים. טובה שמיים. אם אף אחד לא יאהב אותנו, אני אשאר תקוע איתו לנצח. והכל מתפוצץ לך בפרצוף. זאת אומרת, מי זה איתנו? מה, לא אתה מדבר? אתה מדבר עליי? אתה חושב שאם יהיה פנקית אצלך לעבודה שלך שאתה מספיק טוב לתפקיד הזה? אתה חושב שהוא טמבל? איך כל השנים האלה ואתה עדיין מאמין שתגיע לאנשהו בחיים. לא הבנת כלום. לא הבנת שאף אחד לא אוהב אותך. לאיזה בית ספר שלא עברת לא יהיו לך חברים. כבר אז כולם קלטו מי אתה. זו אשמתי. לא, זו אשמתי ראובן, תסתכל בראי. תבין בדיוק מי אשם לפני שאתה מפשל עוד פעם ומפסיד גם את המינוי הזה. הרסת גם את זה, זה היה בכיס שלך. אני מדבר איתך. גם אני לא מדבר איתך. היינו כל כך קרובים, טמבל אחד. יכלנו להיות המנהל, שכולם הבינו שאיתנו לא מתעסקים, אבל בגללך... זה אתה. זה הכל אתה. אני. כן. איך אתה חושב שכל זה התחיל? בגללך. אתה לא יודע לסתום את הפה, אתה אף פעם לא התחלקת עם הממתקים שלך עם אחרים. אתה לא התאמצת שאוהבו אותך. אתה כל הזמן היית כזה שונה, אתה לא עשית כלום. אז תמיד נשארת הילד הכי מוזר בכיתה. אבל... אין אבל, בגלל זה אף אחד לא אוהב אותנו, בגללך. היה לנו הזדמנות, אבל לא.